Mati Aden began as a broadcast journalist for Kol Yisrael Israeli Radio. In 2003, he became director of Israel's Channel 1 television. In 1980, while working for Kol Yisrael, he had a private audience with the Rebbe. אני זוכר שנכנסתי, הכנתי לי כמובן מראש טייפ מנהלים קטן, אז זה היה טייפ מנהלים, נגיד. ולא ידעתי אם מותר או אסור, או איך מתייחסים לעניין הזה, אז אפשר להגיד שחצי הכבאתי אותו בכף היד. אבל כמובן שהתחלתי לדבר עם הרבי, אז זה היה בכף היד שלי, כלומר הוא ראה כמובן, הוא לא... אם היה... איזו התנגדות לעניין הזה, אני מניח שהוא היה אומר משהו. כאן היה מתאים סגנון אישי, הכתב המציג את שמו בגוף ראשון, מוטי עדן, אחד מאנשינו, היה שם במו גופו בשבוע שעבר, בברוקלין, בחצר, ובלשכה עצמה, בבית הרבי מלובביץ', ראש לאלפי חסידים נלהבים לו, מקור השראה לרבים שאינם חסידיו המובהקים, הרבי מדבר הרבה מאוד על ירושלים, באחרונה עוד יותר כך, על ירושלים ועל ארץ ישראל, התחנה הבאה שלו ושל חסידיו, במהרה בימינו, בקרוב ממש, כלשונו. וכך גם אמר בריאיון שנתן לכתבנו מוטי עדן בשבוע שעבר בביתו כאמור. כל ישראל יש לי גם כן המיילות שבנגיע למה שתשבי, אז היה צורך לי את האודם של העלות. בעצם להשפיע עוד צורך לי איזה יוכל לקרוא אם אינו יוכל לקרוא ואז כשאין שום נקודות אזי כל הקריאה והתפוסה מולי כל תיארת אבל כשמדברים בכל ישראל והוא רצי לשמע על דבר חדשות ממש בוושינגטון אבל קדם לזה מדברים איתי שהשבוע זה הפרשס פינחס ופינחוס הויו כימי כינס השם צבויס ועל ידי זה המשיך ברכס השם לכל עם ישראל עד סייף כל הדייס אזי אין לברירה כי הוא מחכה מוסי ידיעו מה נעשה בוושינגטון ולכן מוכרח לשמע מה נעשה להבגל בפינחוס בן הלוזה במרנקיה וזה טוב לבזר שכסף ומתכנן את התכנית, ובזה שיש להשפור על הרדיו ועל כל ישראל. והיא רוצה שטס לזה מתך שמחו, וכשטס חלווה בכיוון זה, והיא קבלה להם את זה בהסברה בכנסת, כי עוד יעשה מזה עניין של מפלגתי, ומילה טס למלחמה של כפייה דתית וכולי וכולי. ושטס את זה בדף כנעם, אבל בפייל, אז היה בוודא תצליח, ובוודא שזה יסיב בהצלוחה של השמים ובהצלוחה של המשמים. אני אומר לרבי, איך אנחנו עושים מכל דבר, זאת אומרת, לא כל דבר הוא חדשות. כיוון שיש ציווי בטרס חיים, זאת אומרת, אירוע בחיים, אשר דברי טרס צריכים לי, זה לא שם חכמים עזר. חדשים בכל יום כדים שניתנו. זאת אומרת כשאת מכריז שביום שלישי פרשס פינחס יש חדשות, את אמר אמס אמיתי כדים שכך כוסו בתל הסמס, אז השמע ישראל השם הלכים השם החוד, זה הדובר חודש בכל יום. ובפרט כדים שאת כבר נמצא בשקט זה, יוכלתי בוודא למצוא איזה הקדומה לקשר זה עם החדשות שקורות בפייל בלם הגשמי והחומרי ולהלויסאים שמזה מוכח ומובן ופושל אשר הסיסמה של שמה ישראל השם הלכים השם החוד היא מדס לבני ישראל ולבס ישראל אפילו בני יור העשרים ואפילו אלה המדברים ומבינים רק אנגלית, ואפילו אלה הברים בקיבל של שמר הצעים. זה בעצם
ספר הדרכה שלם, ספר הדרכה שלם, איך עושים רדיו, איך עושים חדשות. לא שלא הכרתי, אבל הרבי, לכאורה אתה אומר, זה איש עסוק בכל הכלל הדברים של עם ישראל. הוא, אז הוא, כן, הוא מדריך, והוא מסביר לך איך אתה תכניס את זה, ואיך האנשים שמחכים למשהו מעניין, ישמעו גם דבר לא פחות מעניין, יהודי, שעוסק בכלל ישראל, שנוגע לכלל היהודים בעולם ולעולם כולו, והם ישמעו את זה בכל ישראל. להראות לך את ה... איזה חשיבות נותן הרבי לגיוס של כלי התקשורת, שאצל אדמו"רים אחרים ואצל רבנים אחרים זה היה משהו... לא מתקרבים, לא מתקרבים. אז הרבי כן אומר, ניקח ונגייס. ידעתי שעניין של כינוסי ילדים הוא משהו מאוד קריטי אצל הרבי. ולכן שאלתי אותו, למה כינוסי ילדים? וזכרתי שכל פעם שהיה בקשה לכינוס ילדים מאת הרבי, זה היה לפני אירוע קריטי. זה קרה לפני מלחמת יום כיפור, שאני זוכר את זה טוב. ולמה? ואז הרבי אומר, הוא אומר שהמצב, הוא מדבר על המצב, המצב מאוד חמור, הוא אומר. על פי הידיעה שיש לי מוושינגטון, אשר שום מסרגזים, הידיעות מכל פינס אלו, המצב הוא חמור ביותר וביותר. מפני שני עניינים, בין הערביים כותל הדל וכל ידי וגן, לפני 40 שנה, לפני 30 שנה, היה אפשר להיכנס בשכר של כמה לירות וכמה דולרים, השייך הכי גדול בין הערבים. הלחץ כמה וכמה הצעירים, והצעירים הם ממושמעים להיות שום דבר על אחראיס עצמם מבלי לישב את השייך. וכשראה בשייך הקשוריות שהיית מבמתנו מכונה, חייב וקשף וקייצה בזה, רואי עצם מה שרוצים ממנו. אתם השתנה המצב מקוצר לקוצר, הדיר הצור של הערביים הם יסן, פנאטיקה הם יסן בקנאים, ובאומניות ובעביות ולעצמאות וכו', יסן מה של כל השייסים ולעצם של כל אלה שהם בקיבו העמידה. כל שהערבי וצעיר יותר ויסן קנאים, ויהי אפשר לקליק מססי לי בכסר לי במומן, ולביקורת כעת מזה הוא עלה, וזה המסיר הסנפש, ואין דבר נעבר יותר מזה. צערנו לדעבינינו בנגיע למהר היהודי, הכיוון הוא במצב הפכי. לפני 30 שנה, חלוציות לא יסחיל המבכת, לא יסורך להסביר מישהו שצריך להיות חלוץ, אדרב הוא בו וטובר, שיתנה למקום, מישה ונגר, היא מדבר שיוכל לנצל בסמסיר סנר שלו. אתם הם אומרים כבר די שני שמשתם שונה, שמעתם ממצון בנטר, ואתם כבר בוריס להכניס חיים חיים, חיים של בידור. להסכם בפים של השמים על ידי הרדיו, עזר לירום לטובר להמטור. כי החינוך זה הדבר צריך להסעד החסד, להדחלת הולד. ואין זמן לחקוס עד שיובק המכונות לידי הכל שלמה, כי המצב כפי שאמרתי הוא מסוכן. הרבי, איך אומרים, מעודכן ב... יש לו עדכונים מדהימים, כי הוא מדבר על דברים, אנחנו מדברים על יולי 80, כמה חודשים אחרי זה כבר מתחילה המתיחות בארץ. בגין שולח אז את המטוסים להפיל מסוקים סוריים בג'בל סנין בלבנון, ובעצם משהו שהיה אמור כבר להתחיל ב-81 נדחה, מה שנקרא אורנים, תוכנית אחת, אורנים, עובר לאורנים אחר, וקורה פחות משנתיים אחרי זה, אבל המתח כבר מתחיל להצטבר ב-80, כשאתה הולך טיפה אחורה ורואה מה קרה, אתה רואה, והרבי מדבר בצורה חמורה מאוד על מה שקורה. הוא אומר,
אני לא יכול לתאר כמה זה חמור המצב. והחושה שאמרתי לפני זה, שאין לי רצה כבר לדבר על זה, זה בפעם הראשונה שאני מדבר על זה. אבל מכירים בחושה זו כל הערבים שמסורים לארץ ישראל, מכירים בחושה זו בלונדון ובוושינגטון ובפריז, במצס הברית, והם מנצלים את זה. עוד יפה שהצליחו שגם השלטון בוושינגטון הוא גם כן מתקיף כלל וכלל וגם כן מחפש דרך שיהיה קל יותר, שיהיה נוח יותר או שיכולו לישון מתכנוך ובשים חבישה וסנף שמית. ואז הרבי לוקח אותי לחלוציות, למתיישבים, לזה שפעם אנשים אנשים לבד היו באים ואומרים, תן לי בדרום, תן לי בנגב משהו, אני רוצה להתיישב, אני רוצה ביטחון, התיישבות. היום הוא אומר, זה בכלל לא מטבע עובר לסוחר, כל העניין הזה של חלוציות. ויש שבקשר בחזי קשר זה על ידי שיסבירו, חלוציות, כן לב מסוגל לחלוציות, התאוק והאויב, ורצה שון עם החדר שונו. הוא אידיאליסט גם אתו, אבל תדע, בצדק צריך להיות הפסקה באמת החכב, באמת החשב. והעניין הראשון שבורים את דבר פרק, צריך לשמס את המבט של הנער על הקשר שלי עם ארץ הקדש, שהם המשך חכב עם 30 דרך של בני ובני ישראל, ושלפני 35 דרך, 40 דרך, נכנסו לארץ הקדש, שניתנו בהם למחלסל. אין זה גזל ואין בזה אובי וערבי וכולי, אין בו אלף שנה לאחרי זה. ולאחרי זה יוצא משור. ואין הם מעוניינים בזה, כל הסברות שהם מסברים פשוטים. אבל ילד, ילד קטן, אין סבלנות לשמור עניינים של תיאוריה, והם צריך להתנות משהו ממשית, שהוא יוכל להשתת לי בזה בטר. וכשאמרים לי שיש לי פוסט ויתר לשמע ישראל, השם הולכים השם נכון, ושהכוון בזה לא רק לישראל שומת במעמד הר סיני, לפני 3,000 שנה, אלא שהכוון הזה לאברהם, למשה, ישלימי, שהוא גור בתל אביב, ירחיב כך וכך, במספר כך וכך, ולא נזכר עם הקודש ברוך הוא כשום לשמע ישראל. ובפרט כשאתה מצליח והשם של הילד הוא ישראל, אחרי זה דבד עם הכבלי על המטרה. והחלקים מסבירים לי שכוסף בתל הסמס, אשר מפי אינו ויהיו כמסעד את העז, והש בסדר ומסנד. ואינו ויהיו זה הפירוש בן ובס ישראל, שהוא בגיל של 5 שנים, 4 שנים, קיבינו בן 70 שומר, יש בית מסס, אין לו אלו ואין לו ינק ולא ידס מדבר הכתוב. לקראת, אני חושב, לקראת סוף שיחה, סיפרתי לרבי שאני גר ב... אז אני אקרא מישור אדומים, זה היישוב הראשון ש... שעליו נבנתה בעצם העיר מעלה אדומים, והרבי מיד הולך ללב של הדברים. מעלה אדומים זה נפלא. הוא אומר לי, מעלה אדומים סביב ירושלים. הוא אומר, כן, סביב ירושלים. הוא אומר, הלב של הדברים זה העיר העתיקה בירושלים. כלומר, זה יפה מאוד העניין של מעלה אדומים, זה יפה מאוד העניין של ההתיישבות. החשוב הוא, הלב של ירושלים, הרבי אומר בפירוש, העיר העתיקה. מעל אדומים יש לי מעל הגדול ביותר, שזהו בסמיכוס לירושלים. הדירון בזה הוא, כשהערבים רואים, אשר מיישבים בני ובני ישראל, בכל שטח שהם בסובים לירושלים. אבל יראים ופחדים, בליטן רישיון, לבין לבס ישראל לישיה שבירושלים העתיקה, הם מסיקים המסקנות הפשוטות ממצב כזה. ויש איץ חיסרים גדול. יש ממשים כאלו, תסלח לי על מה שאני מדבר גלוי, שעל ידי זה שנסייצרו במעלה אדומים, כמו מוסר משם ויסע שבסיר ירושלים,
אזי הם חשבים, עצם חשבני לומן, הם כבר יוצאו כל מה שיש לקוויס מהם, ביטי הצור של עם ישראל. אומר לאדומים, זהו רק הסחול והחומר למצא להצא ועשה ירושלים העתיקה, שתהיה כפי שעושה מתחיל ומראש, קיריאס מלך רוב של דוד המלך. וממש לקראת סוף הפגישה, הרבי אומר, כמו שאומרים בחסידות, והעיקר הוא מעשה, אז הוא אומר לי, שתדע שהדברים לא יהיו דברים בטלים, כלומר דברים שלא, שהולכים לאיבוד, אלא שזה מצוות אנשים מלומדה לביצוע בפועל. הצלחה גדולה, לראות שתגש עם כל העניינים שדיברנו, שלא יהיו דברים שלי, דברים בטלים. דברים פצלים זה הרבה הפירים, דברים אסורים. דברים שלא מקשמים. לפי שהאיש מדבר והשני ממנו מקשים, אז זה דברים פצלים. תודה רבה לך. בבקשה. כשחזרתי לארץ, מיד ערכנו מהקסטה את העשר דקות העיקריות, וביום שישי ביומן הצהריים, שידור באוויר, עשר דקות, הרבי מלובביץ', מוטי עדן, חזר משיחה עם הרבי בניו יורק. זה היה משהו, תשמע, זה היה משהו מדהים. זה עשה רעש עצום. זה ליווה אותי אחרי זה בכל דבר. עם פגישות עם החסידים באמצע כביש בירות דמשק, וכבר הייתי בטלוויזיה שנתיים אחרי זה, במלחמת לבנון, הרבי מדבר על סכנות, אז כבר, פחות משנתיים אחרי זה, כבר הייתי בשטח בתוך, בלב המאומה והמלחמה בתוך לבנון. אגב, 18 שנים כיסיתי את המלחמה הזאת ככתב טלוויזיה כמעט כל יום בלבנון, וכל הזמן הולכת איתי ההדרכה של הרבי, גם בנושאים האלה, וגם אחר כך בתכתובות בינינו, דרך מכתבים, דרך שאלות למזכירים, דרך תשובות. Shlomo Shamir has been the New York correspondent.